חדשות ספורט יום רביעי 25 במאי, הפועל באר שבע זכתה פעם שלישית בתולדותיה בגביע המדינה בכדורגל עם ניצחון בפנדלים על מכבי חיפה. 3-1, הפועל באר שבע ניצחה בפנדלים את מכבי חיפה בתום 120 דקות שוויון 2-2, בתום 90 דקות גם כן שוויון 2-2. במחצית הראשונה ספור העלה את הפועל באר שבע ליתרון 1-0 וזאת תוצאת המחצית. במחצית השנייה השווה אצילי ל-1-1 בפנדל. במחצית השנייה העלה חתואל את הפועל באר שבע ליתרון 2-1, ושער עצמי של מיגל ויטור בדקה 87 השווה את התוצאות ל-2-2. בסיום 90 דקות ובסיום 120 דקות שוויון 2-2. ובפנדלים ניצחה הפועל באר שבע את מכבי חיפה 3-1, והפועל באר שבע זכתה בגביע פעם שלישית בתולדותיה. פעם ראשונה שהפועל באר שבע זכתה בגביע המדינה בכדורגל היה ב-1997 בניצחון 1-0 על מכבי תל אביב. פעם שנייה שהפועל באר שבע זכתה בגביע המדינה בכדורגל היה בשנת 2020 בניצחון 2-0 על מכבי פתח תקווה, ואתמול כאמור הפועל באר שבע זכתה פעם שלישית בתולדותיה בגביע המדינה בכדורגל ניצחון בפנדלים 3-1 על מכבי חיפה. כל הכבוד להפועל באר שבע להישג האדיר והעצום הזה. כדורגל היום יהיה גמר ליגת הקונפרנס בין רומא ליפנורט. כדוריד. השבוע זכתה הפועל אשדוד באליפות המדינה בכדוריד. עד כאן חספורט שטרות.